האמת היא מיסודי הנפש, והנפש היא מן העליונים. כלשון רבנו יונה בשערי תשובה, הקדוש ברוך הוא אמת, והנפש הבאה ממנו יסודה אמת, ובכל זאת נקרא האדם כולו שקרים. למה האדם כולו שקרים? מצד הגוף וכוחותיו. ורצה הקדוש ברוך הוא שהאדם הזה שכולו שקרים יהפך לאיש אמת. הוי אומר, האמת היא באדם בכוח, דהיינו בפוטנציאל. מצד נפשו הוא אמת, אבל העבודה שלנו היא שנהיה אמת בפועל, לא בכוח. להוציא מן הכוח אל הפועל, עד שגם הגוף וכל כוחותיו יהיו אמיתיים. זאת אומרת שהפעולות שהגוף ישאף וירצה ויעשה ויבצע יהיו פעולות אמיתיות על פי רצון הבורא יתברך.